מאיפה? מהשומרון. מה קשור שומרון? זה קרוב. איפה אני כאילו שומרון? וואלה, יאללה, לא, אין לקבור לי אותה, חברים היא... מהאזור שם. תגידי, את מכירה מגנייט? לא. מזכירה אותו טיפונת. זה כזה את- זכר. מי זה מגלייט? די. יואו. די לחרמנות, אחי. די. שוודיה? שומע אחי, אני חייב להגיד לך שגמרו עליי לפחות איזה 4 פעמים כבר. כן, רוצה עוד פעם? די! אתה קיבלת רון. אוי, זה היה טוב, תגיד. ניהאו! יאו. ניהאו. סליחה. 4? ב4, נכון? נו. בהכי שמאל למעלה? מה זה? או שזה רק נראה אצלי ככה מוזר?